אני ביג בג, אני ביג בג, אני המצאתי משהו מיוחד. אני ביג בג כזה ביג בג, ואני גם המציאי המצאתי אלה. לואי, איפה היית? חיפשתי אותך כל הבוקר. אלה, עבדתי על ההמצאה שלי. או, כל הכבוד, לואי. ידעתי שיום אחד גם אתה תמצית משהו. כן, את הממציאה, אבל גם אני החלטתי להמציא משהו שיעזור לילדים לשחק בביטחון גדול יותר ושלא ירוצו לקטינג. כן, אני מאוד מאוד סקרנית. כן. אין פה אף אחד, נכון? לא, רק אתה ואני. יופי, אני לא רוצה שמישהו יעתיק את ההמצאה שלי. זה בסדר, לואי, רק אנחנו פה ואני לא אגלה לאף אחד. טוב, אז הנה ההמצאה שלי. מה זה, לואי? כדור לואי. כדור לואי? כן. ומה עושים בו? משחקים כדורגל, מחניים, כדורסל, מסירות. אבל, לואי, זה לא כדור, זאת קובייה, וקובייה כמובן לא יכולה להתגלגל. בדיוק, ובגלל שזה כדור בצורת קובייה, הוא לא יכול להתגלגל לכביש, והילדים לא יצטרכו לרדוף אחריו וישארו על המדרכה, ולא יקרה להם כלום. אבל לואי, עם הכדור לואי שלך, אי אפשר לשחק כמו בכדור, כי הוא קובייה. את בעצמך אמרת שהכי חשוב זה שילדים לא ייפגעו בכביש, נכון אלה? נכון, אבל חשבת על זה שבמקום להמציא מין כדור לואי כזה שלא מתגלגל, אפשר פשוט להסביר לילדים שמסוכן מאוד לשחק כדורגל ליד הכביש? כן, אלה, אבל כל הכיף זה להמציא, לא להסביר.